נציב יום, יוכבת רונית בת יהודית תצליח בכל העניינים ולא יהיה לה שום פגע רע. לעילוי נשמת לוי בן שרה יהודית יהודית, מנוחתו עדן. ובא לציון גואל חלק י"ז. התורה הבטיחה שנחזור בתשובה. פרשת ניצבים מפורש בפירוש עניין הגאולה עתידה וקיבוץ גלויות, ושעם ישראל יחזרו לארץ ישראל לאחר כל שנות הגלות, עד שכתב הרמב"ן ביקרא כ"ז ט"ו שהבטחת הגאולה העתידה מבוארת בפרשה זו יותר מכל החזיונות של דניאל. ושם מפורש שקודם לכן ישובו בתשובה. עכשיו נגיד חלק מפרשת התשובה והגאולה בפרשת ניצבים, ספר דברים, פרק ל'. והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והקללה. זאת אומרת, כל מה שיקרה בזמן בית ראשון ושני, וגם הקללות בשני החורבנות בכל הגלות. והשבות אל לבביך בכל הגויים אשר הדיחך אדוני אלוהיך שמה. ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. ועיינו ברמב"ן, פרק ל' י"א, שיש כאן ציווי שהשם מצווה אותנו לשוב בתשובה. אבל זה כתוב גם בלשון ציפור, לרמוז בהבטחה שעתיד להיות כך, שישובו בתשובה. וכן כתב הרמב"ם, פרק ז' מתשובה, הלכה ה' וכבר הבטיח התורה שסוף ישראל לעשות תשובה בסוף גלותן ומיד נגאלין, שנאמר ושבת עד אדוני ושב אדוני אלוהיך את שבותך וריחמך ושב קיבצך מכל העמים אשר הפיצך אדוני אלוהיך שמה אם יהיה נידחך בקצה השמיים משם יקבצך אדוני אלוהיך ומשם יקחך ואביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר הרשו אבותיך וירשתה והטיבך והרבך מאבותיך. אז יש פה הבטחה של חזרה לארץ ישראל. ומל אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעיך לאהבה את אדוני אלוהיך. כותב הרמב"ן שיש כאן הבטחה כיוון שיבואו לטהר, השם יסייע להם, ימול את לבבם עד שישובו לגמרי בכל לבבם. ועיין שם שעיקרו יקוים בימות המשיח, השם ימול את עורת לבבם ולא יהיה יצר הרע כלל, ויהיו כאדם הראשון לפני החטא. ונתן אדוני אלוהיך. את כל העלות האלה על אויביך ועל שונאיך אשר רדפוך. מפרש הרמב"ן ויקרא כ"ז: "טוז. אויביך ושונאיך זה שתי אומות שרודפים אותנו תמיד אדום וישמעאל. כי ישוב אדוני לסוס עליך לטוב כאשר שש על אבותיך. כי המצווה הזאת, אשר אנכי מצא היום לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא, לא בשמיים היא לאמור, מי יעלה לנו השמיימה ויכחה לנו, וישמענו אותה ונעשנה, ולא מעבר לים היא, כי קרוב אליך דבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. וכידוע, מפרש הרמב"ן שזה המשך לפרשת התשובה הקודמת, שלאחר שהשם ציווה על התשובה והבטיח שזה עתיד להיות, מבער הפסוק כי המצווה הזאת של התשובה לא נפלאתי ממך ולא רחוקיי, כיוון שאפילו בקצה השמיים תוכל לשוב בקלות, ולא תוכל לומר שכדי לשוב בתשובה, עליך לעלות לשמיים או לנסוע מעבר לים, אלא קרוב הדבר אליך מאוד, לכל אחד, בכל מקום ובכל זמן. הרי מבואר, כי כאן בפרשה יש הבטחה שעם ישראל ישוב בתשובה לפני הגאולה, והתשובה הזאת לא תהיה נפלית ולא רחוקה, כמו שמבואר בחפץ חיים, הכוונה לתשובה של אחרית הימים כדי לזכות לגאולה. בעליה נאמרו בפסוקים, לא נפלאתי ממך. אז עד לפני עשרות שנים, כשלמדו פסוקים אלה, קשה להבין למה תשובה זה דבר כל כך קל. איך אדם הנידח בקצה העולם יכול לשוב בתשובה מבלי לנסוע מעבר לים, בזמן שבארצות ההם אין מי שעורר אותו בתשובה. כל שכן, מי שידריך אותו, איך שווים בתשובה? איזה מצוות לקיים? אבל במציאות שאנו חווים, שהתחדשה בשנים האלה, כל הפסוקים מקבלים משמעות נכונה. כל אחד יכול להבין את זה ממש כפשוטו. אדם רשע בודד נמצא באיזה קצה עולם, יכול בשנייה להתחבר באינטרנט ישר לשופר TV יכול לשמוע שיעורים בהדרכה ולחזור בתשובה. היום אין בעיה, יש טלפונים, יש את האפשרויות להיות מחוברים ברגע, ברגע לתשובה. זאת אומרת, קרוב אליך דבר מאוד ובפיך ובלבבך לעשותו. מן הראוי להוסיף לא כאן דבר נפלא ועצום. מפורסמים דברי הגאון מוילנה שכל פרשה בחומש, בחומש דברים, מכוונת למאה שנים באלף השישי. וזה לשון הגאון רבי שמואל מלצל, זכר צדיק וברכה בספר האמונה והשגחה, אומר, שמעתי מפי הגאון הישיש, רבי יצחק מרגליות, אבית דין בשצוצין, ששמע ממורנו רבי חיים בולוז'י, כי הגאון, זיכרונו לברכה, אמר, כי בספר משנה תורה, מרומז בכל סדרה, כוונה בכל פרשה, מה שאירע במאה השנים מאלף השישי. זאת אומרת, הפסוק בראשית הוא נחשב אלף ראשון, עד סוף פרשת בראשית זה אלף השני וכן הלאה, יוצא שזה האלף השישי בחומש הזה של דברים. והוא אומר שהכל מרומז בכל פרשה, מה שאירע במאה שנים באלף השישי. פרשה אחת היא כנגד מאה שנה. יש עשר פרשיות כנגד עשר מאות, כי ניצבים בילך נחשבים לאחד כידוע. ומסיים שם המחבר, ולפי זה דעת לנבון נקל, כי הרעות רבות בצרות שהשיגונו במאה השנה השביעית, מלחמת העולם הראשונה, מאורעות תרפ"ט, תחילת השואה, כולם מרומזים בקללות בפרשת כי תבוא. והדברים האלה מבהילים, אבל כל אחד רואה בחוש שאצלנו, שאנחנו נמצאים כעת באמצע המאה השמינית, מתקיימים ממש נבואת והבטחת התורה שבפרשת ניצבים, שזה פרשת התשובה. אז אחרי השואה וכל המלחמות שהיו, מגיעה פרשת התשובה, בדיוק כמו שאמר הגאון מבינם. והנה הרמב"ן, בדברים פרק ל', פסוק א', כתב בזמנו שכל האמור בפרשה זו מדברת על העתיד, כיוון שכל ענייניה לא היו ולא נבראו עדיין, אלא הם עתידים להיות. אנחנו בזמננו נמצאים בהווה של אותו עתיד, וכל עיוור רואה שבמאה שלנו הפרשה התחילה להתקיים, ואנו באמצע התהליך. אף כי פשוט שאין אנו יודעים לומר ולהסביר את כל המבואר בפסוקים כלפי מה באמת הדברים רומזים, אבל כל מי שירצה לחפש על פי דרכו של הגאון, יוכל למצוא בפרשה בקלות את כל המאורעות שהיו במאה הזו. למשל, כתוב בפרשה, אופן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום מעם אדוני אלוהינו, ויתברך בלבבו לאמור שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך. חפץ חיים אמר שמרומז כאן לדור ההשכלה בהתחברות עם הגויים בארצות אשכנז במאה הקודמת. אז מה כתוב? אז יחשן אף השם בקנאתו באיש ההוא ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה ומחה השם את שמו מתחת השמיים. ואמר הדור האחרון ביניכם אשר יקומו מאחריכם וכתוב וראו את מכות הארץ ההיא ואת תחלואיה וכתוב גופרית במלח שרפה כל ארצה לא תזרע ולא תצמיח כמהפכת סדום ועמורה ואמרו כל הגויים על מה עשה אדוני כך על הארץ הזאת מה חורי האף הגדול הזה ואמרו על אשר עזבו את ברית אדוני אלוהי ישראל אבותם ויתשם מעל אדמתם מטלטל אותם באף ובחימה ובקצב גדול וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה. כך היה ממש בשואה, ערים שלמות נמחו לגמרי ובגופרית. לפני כן לא היה השתמשות בגופרית במלחמות, וחלק גדול נטלטלו באף ובחימה לארצות אחרות. וכדי להבין את מצב ההשכלה וההתחברות לגויים שהיה לפני השואה, ראוי לציין את מה שאמר האדמו"ר מקלויזנבורג, זכר צדיק ברכה, שעיקר ההשכלה הייתה בגרמניה. וכשהצורר הרשע היטלר יימח שמו וזכרו עלה לשלטון, היו 66% מהפרופסורים באוניברסיטאות מגזע יהודי. וארבעים 40 מהכמרים בכנסיות היו מגזע יהודי. והגרמנים לחמו גם בכל אלה, אף על פי שהם עזבו את דתם. וגם רמוז שופר בפרשה הזאת, פן יש בכם איש או אישה או משפחה שבט, השל והאופוני. כתוב, שורש, פורה, ראש ולענה, ראשי תיבות שופר. מי יטפל בשורש, פורה, ראש ולענה? שופר. גם זה רמוז שם. והנה החתם סופר אמר כבר בזמנו, כי הפסוקים האלה בניצבים, כי בשרירות ליבי אלך, מרמזים על זמנו שהעבירות נהפכו לשיטה. וקמו חבורות של אפיקורסים, והרוצח והגזלן היה אומר, אני לא רוצח, אני רק קומוניסט. ושיטת הקומוניזם נראתה בעיניו. על זה אמר הכתוב לו, יווה אדוני סלוח לא, כי לעשות שיטה, לעבור על דברי תורה, זה גרוע מכל פורקי העול. וכתב על זה הגאון רבי אלחון וסרמן, השם ינקום דמו. כי רואים אנו במידת הדין שפגעה בהם, ממש מידה כנגד מידה. כי בעבר המדינות לא היו הורגים יהודים באופן רשמי. ובמלחמת העולם הכריזו גם כן על שיטה איך לאבד את היהודים. הפתרון הסופי זה לעומת זה. כך מופיע בקובץ מאמרים באגרות חלק א' רמת. אולם כיום במאה זו, פסוקים אלה קיבלו משמעות חדשה נוספת. כמו שכתב בספר התקופה בסחרת אליהו, נאמר בתחילת ניצבים, פן יש בכם שורש, פורה ראש ולענה. והיה בשומעות דברי העלה הזאת, להתברך בלבבו לאמור. שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך, לכאורה משמע שהוא נותן טעם, שהסיבה לכך ששלום יהיה לי, זה דווקא בגלל שאני הולך בשרירות ליבי. זה תמוה. איזה נתינת טעם יש בזה? אבל לפי מה שהתבאר בגאון, שפרשת ניצבים כנגד המאה שלנו, זה מובן היטב. כי בתקופה שלנו נבנו עושי רשעה, גם בחנו אלוהים בהימלטו. דרך הרשעים מצליחה כל כך, עד שמי שיש בליבו שורש פורה ראש ולענה, יכול לטעות ולומר שדווקא מי שהולך בשרירות ליבו, הוא המצליח. ולא יש חיים מאושרים ושלום. ודווקא הצדיקים הם הסובלים ונמאסים. זה ממש, כמו שאמרנו מנבואת מלאכי, על התקופה שיהיו שיאמרו כל עושה רע טוב בעיני השם ובהם הוא חפץ. ועוד התפעל החפץ חיים בזמנו וכתב בחומת הדת פרק י"ג שהגאולה כבר יכולה להתקרב כי כבר התקיים תחילת הפסוק אם יהיה נדחך בקצה השמיים כי היהודים כבר התפזרו ונטלטלו יותר בכל קצוות העולם אז אנחנו יכולים אולי להתפעל כבר יותר, כי לכאורה רואים את תחילת קיום החצי השני, שיבוא משם יקבצך אדוני אלוהיך, ומשם יקחך. וגם את תחילת תהליך קיום הפסוק של וקיבצך מכל העמים אשר הפיצך אדוני אלוהיך שמה, והביאך אל הארץ אשר ירשו אבותיך, כבר רואים רבים חוזרים בתשובה מקצוות תבל. ועולים לארץ ישראל. ואפילו שעדיין לא זכינו לקיבוץ גלויות של התחלת הגאולה, אבל גם זה כלול בפסוקים האלה. הקדוש ברוך הוא הבטיח שלאחר הגלות יחזרו עם ישראל לארץ ישראל, ויתקבצו שם מכל הגלויות, ואנחנו רואים בעינינו הרי אלף שמונה מאות חמישים שנה של גלות עזרו רבים לארץ ישראל. אמנם כבר התחילו לפני כחמש מאות שנה יחידים לעלות ולהתיישב בצפת, ולפני כמאתיים שנה החלה עלייה של תלמידי הגר"א והבעל שם טוב וחתם סופר. העלייה תימנית בתרמה ואיתה אחרי לא לפני, אבל רובה דרובה של העולים הם במאה השמינית הזאת המכוונת לפרשת ניצבים, עד שעיקר מרכז עולם התורה עבר לארץ ישראל. אמנם לכאורה נראה כי עוד ארוכה הדרך עד שהתקיים כל הכתוב בפרשת ניצבים, וחלק מהדברים עדיין לא התחילו להתקיים, אבל מכל מקום אנחנו באמצע תהליך קיום הפרשה, ומיום ליום נעשה יותר ויותר. אם כן, לא נותר לנו אלא לצפות לשם, להזדרץ, להכין את עצמנו בתשובה שלמה, כדי שבקרוב נוכל לראות את המשך קיום הפרשה בשלמות ובניסים גלויים. הקדוש ברוך הוא הבטיח שייתן את כל העלות והקללות על אויבינו ושונאינו, ונזכה לקיום כי ישוב אדוני לסוס עליך, לטוב, כאשר שש על אבותיך. במהרה בימינו אמן. נו, ואלה שיחישו עצמם להשתתף בסעודת הודיה של הגאולה, אשריהם, ויהי רצון שיזכו לראות אותה עין בעין, יראו אמן.